תמשיכי, תמשיכי, תפרטי. אני אומרת, זה עלה בעקבות איזו סיטואציה שנתקלתי ב... מישהו, ש... בוא נגיד שברמה הפיזית היה שם חיבור מאוד יפה. ברמה המילולית היה איזשהו... משהו שהוא לא ידע לבטא את עצמו, ואני... אני גם איזשהו... הוא לא ידע או לא הצליח לבטא את עצמו? לא הצליח. לא ידע, זה הוא נכר, הוא לא ידע לדבר. לא הצליח, פירושה, אולי הוא לא הרגיש מספיק פתוח איתך. לא הצליח. והשאלה אם זה אני בעצם, כאילו, איפשהו, הוא היה איפשהו המראה שלי, ובגלל זה זה כך... לא קשור. תסתכלו. בוא נלך. אני רוצה להבין, כאילו, מה זה, מה היה שם, כאילו, שהיא מאוד... טוב, את רוצה לתת אולי דוגמה? תתני דוגמה, לא דוגמה. לא, אבל תתני דוגמה, נגיד, איך את יודעת שהוא לא ידע לבטא את עצמו? כי הוא לא דיבר. אני לא דיבר בכלל. אתם יודעים למה אם את שמה יש שלא מדבר, שם היא עובדת. לא! לא מדבר? מה שם, לא. היא פשוט עובדת עם אנשים מלמים, אולי אתה עושה מישהו, אולי הוא לא מדבר. לא, אבל אני שם. לא, זה אומרת... תקשיבי, רגע, חברים, אל תקציני, אל תגידי לא דיבר, כי זה שקר, הוא דיבר. דיבר, אבל... יפה, אז אל תגידי לא דיבר. אוקיי. תסבירי בדיוק. הוא לא ידע לחשוף על עצמו, לא, כאילו, משהו ברמה מאוד שטחית, משהו ברמה מאוד טריוויאלית, לא משהו אישי, לא משהו שאפשר לנהל איתו עוד קצת שני משפטים בשביל להרחיב את הנושא, או לנהל איתו איזה סוג של משהו. זאת אומרת, זה כאילו עלה ו... ואת לא, רגע, ואת לעומת זאת? היא לא חפרה. לא, את לעומת זאת כן ביטלת? אני לעומת זאת... איך את בעניין? אני לעומת זאת, אני לא מרבה לשתף כשאין איזושהי אלימה ברמה שאני... אז אולי גם הוא לא רוצה לשתף אותך יוריקה שאתה שתפה? לא, היא בונקר. רגע, אל תגידי לא, תעני למה שאני שואל. הנה, עכשיו יושב שם הבחור, הוא אומר, למה לא? כי היא לא שיתפה, אני משתף רק שהיא תשתף. זה מה שאני שואלת, ראיתי את המראה של עצמי בעצם, בגלל זה זה כל כך כאב. אז בוא נתחיל מההתחלה. היא שואלת, קודם כל בזוגיות, זה המקום שבו אתה מרגיש שאוהבים אותך בלי תנאים, לפחות לפי הספר, אוקיי? אתם שומעים? גם שם? זוגיות זה המקום שאתה מרגיש שבספר כתוב שאתה אמור להרגיש שאוהבים אותך בלי תנאים. כפועל יוצא של זה שאוהבים אותך בלי תנאים, אתה יכול לבטא גם דברים שאחרים לא היו אוהבים אצלך. או שאתה אפילו לא מספיק אוהב אצלך. עכשיו, את בעצם שואלת איך להגיע למצב עם בן אדם שהוא יצליח להוציא החוצה גם את החסרונות שלו. אבל אינטימי זה לא רק חסרונות. לא, אבל זה, מה זה אינטימי? זה לחשוף. לא, כן, אבל מה אתה חושף את הדבר שאתה לא רוצה שידעו? את היתרונות שלך אין לך מה לחשוף, אתה מספר על כל היתרונות. נכון? כאילו זה לא קשר אינטימית, אתה שם מספר על כל היתכונות. תצעק לכולם. אבל אם זה חיסרון... דוגמה שבן אדם אשן סמים. השאלה אם הוא רואה את זה כיתרון או כחיסרון. טוב, בוא נסתכל. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. זה בעיקרון תהליך שנבנה, אבל אני אסביר לך גם איך בונים אותו, אוקיי? כדי שמישהו יוכל לפתח איתך זוגיות אינטימית, מה שנקרא, ברמה הרגשית, הוא צריך להרגיש... ויש פה מה שקדם למה בצער או תרנגולת, בסדר? אבל בעיקר הוא צריך להרגיש שהוא לא מסתכן בלהיפגע ממך. עצם זה שהוא אומר שהוא רוצה זוגיות, זה כבר אומר שהוא הסתכן בלהרגיש רע מזה שהוא לבד, נכון? הוא כבר לקח סיכון. עצם זה שהוא אומר אני רוצה אותך ולא מישהי אחרת, הוא כבר הסתכן שאולי תדחי אותו. הוא כבר נמצא על אופציה להיפגע. ואם הוא יספר לך גם על החסרונות שלה, על הדברים האישיים שלה, על הבעיות שלו, יש לו אופציה, הוא מגדיל את הסיכוי לכך שלא תרצי אותו, ואז הוא ייפגע עוד יותר. אז זה הגיוני לך? כן. יפה. עכשיו, כדי שהוא יסכים לבטא את עצמו, את צריכה לשדר לו שאת מספיק מכילה אותו, שהוא ירגיש מספיק בנוח לבטא דברים. עכשיו, זה לאו דווקא כשאת תספרי לו. לאו דווקא. זה לא משנה, תן לך דוגמה. נגיד שאת, אני אביא לך דוגמה למה זה לאו דווקא. נגיד שיש בך איזה חיסרון, ובו יש את אותו חיסרון יותר גדול. עכשיו, אם את תספרי על החיסרון של עצמך, ותגיד, אני שונאת את עצמי לחיסרון, אז עכשיו הפחדת אותו עוד יותר שהוא לא יספר לך על החיסרון, הבנת? זה לאו דווקא, אם את סיפרת לא יספר לך, לאו דווקא.
הבן אדם נמצא בזוגיות כי הוא רוצה להרגיש שאוהבים אותו, אוקיי? זה הסיפור. כי הוא לא אוהב את עצמו, וטוב, הוא רע שכך, והוא רוצה שאהבו אותו, וכו' וכו'. עכשיו, אם הוא יספר לך על החסרונות, אם הוא יחשוף את הדברים אישיים, הוא יכול להיפגע. ומתי הוא יעשה את זה? עכשיו, יש לו את הרצון לעשות את זה, כי הוא רוצה שתשלימי אותו. למה הוא בא להיות איתך בזוגיות? לא בגלל היתרונות שלו, בגלל החסרונות שלו, כי בגלל היתרונות שלו הוא מרגיש טוב עם עצמו. בגלל החסרונות שלו הוא מרגיש רע עם עצמו, ולכן הוא רוצה להיות איתך בגלל החסרונות שלו. זאת אומרת, הוא מבחינתו, ביום הראשון של הפגישה, אפילו לספר לך את כל החסרונות שלו, שתגיד לו, אני אוהבת אותך, ואז הוא יהיה הכי מאושר בעולם. אז רגע, אני צריכה להגיד לו, אני אשור מטומטם, אני נורא אוהבת מטומטמים, מטומטמים מדליקים אותי. משהו כזה, כאילו... אבל אם הוא לא אוהב את זה שהוא מטומטם, אז הוא לא יאהב את זה שהוא אוהב את זה שהוא מטומטם. אוקיי. אני אומר עוד פעם. בעיקרון, באידיאל, הבן אדם נמצא איתך בזוגיות, לא בגלל מה שטוב בו, אלא בגלל מה שהוא חושב שלא טוב בו. ואז הוא צריך שאת תהיה הקונטרסט שלו ותמלא אותו. זאת אומרת שמצד הבן אדם עצמו לספר לך את כל הסיפורים, אבל זה הדיפולט שלו, בשביל זה הוא נכנס איתך לזוגיות. אבל למה הוא לא עושה את זה? כי הוא מפחד להיפגע. הוא מפחד להיפגע. עכשיו, למה הוא מפחד להיפגע? מה המון סיבות? עכשיו, ככל, עכשיו, לפעמים הבן אדם גם לא מוכן להודות מול עצמו שיש לו חסרונות. זאת אומרת, זה לא רק שהוא לא סיפר לך על החסרונות שלו, זה לא רק שאותך הוא לא שיתף, גם את עצמו הוא לא משתף. הוא בורח מעצמו בכלל, הוא לא רוצה, הוא בכלל לא חושב על הדברים האלה אפילו מול עצמו. עכשיו, למה הוא בורח מול עצמו? כי הוא מפחד לפגוע בעצמו. הוא מבין שאם הוא יחשוב על החסרונות של עצמו, אז במילה הוא ירגיש רע עם עצמו. ולכן, הוא לא, ולכן אפילו מול עצמו הוא לא מצליח לחשוב על החסרונות של עצמו. הבנת לכן מה שזה אומר בשורה התחתונה, שכדי ליצור פתיחות, בשביל זה צריכה לשדר לו סוג של הכלה. ואיך תשדרי לו סוג של הכלה? קודם כל על ידי שאת החסרונות היחסיים שלו תקבלי, את החסרונות שהוא כבר חשף תקבלי, פלוס, נגיד תספרי לכן, פלוס נגיד שרואים חסרונות אצל מישהו אחר, תשדרי שאת מקבלת גם את החסרונות של האחר, פלוס תשדרי שאת גם מקבלת את החסרונות שלך, ואז הוא יהיה מספיק להרגיש בנוח לספר לך את החסרונות שלו, אבל אם תעשי את זה יותר מידה שאת מקבלת את החסרונות של כולם, ויגידו, זה אולי לא אוהבת אותי, בכלל, היא סתם משוגעת. אתם רק גם את ההיפוך עכשיו? אם תשדרי לו, אני אוהבת את כולם בכל מקרה בלי תנאים, אז הוא יגיד, רגע, אז אולי בכלל לא אוהבת אותי, אולי סתם נתקע איתי. לכן צריך למצוא פה את האיזון. תסבירי מה הבנת. הבנתי שהוא יכול להיפתח ולדבר על החסרונות שלי כמידת היכולת שלו. שלי, כמידת היכולת שלי להכיל אותנו, לקבל אותנו. מידת מה שהוא חושב שהיכולת שלך. כן. ולמה? למה בלי זה הוא לא יספר לך? הוא מפחד להיפגע. כי הוא מפחד להיפגע בעצמו. ממי להיפגע? ממנה. וממי...